התורה הקדושה אומרת שאם מוצאים חלל באדמה ולא נודע מי יכהו, חס וחלילה מוצאים אדם הרוג סמוך לאיזשהו עיר, עיירה, באים דיינים מבית הדין הגדול בירושלים, תדמיינו לעצמכם אנשים מבוגרים, חסידי עליון, באים עם חבל ומודדים איזו העיר יותר קרובה אל החלל. אחרי שהשתכנעו ובדקו איזו עיר קרובה לחלל, זקני אותה עיר הקרובה מביאים עגלה, עגלה, <laughs> כן, ועורפים אותה ליד נחל איתן, ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. שואלים חז"ל, מה מטרה במדידה? בפשטות, כדי להבין מאיזה עיר מסתבר שבא הרוצח? כנראה שהוא בא מהמקום הכי קרוב. קנה מידה לבירור, הקרבה, הקרבה מבררת מאיפה בא הרוצח. עד כאן הדברים פשוטים. שואלים בעלת השפות, כתוב בחז"ל שלא מודדים מעיר שאין בה בית דין. תחשבו, יש, ישנן שתי עיירות, באחת יש דיינים, יש בית דין, בשנייה אין בית דין. החלל נמצא קרוב לעיר שאין בה בית דין, לא מודדים משם, מודדים מכל עיר שיש בה בית דין. שואלים בעלי תוספות, אם המטרה היא לדעת מאיפה בא הרוצח, אז למה לא מודדים מהעיר שאין בה בית דין? אולי משם יצא הרוצח. ככה שואלים. אומר אחד האחרונים תשובה מאוד יפה. הוא אומר, לא מחפשים מאיפה יצא הרוצח, מחפשים מי לוקח אחריות על הרצח. עיר שאין בה בית דין, אין כתובת רוחנית. עיר שאין בה בית דין, אין הנהגה תורנית. דווקא העיר שיש בה בית דין, היא לוקחת אחריות וחסות גם על העירה שאין בה בית דין. אנחנו רוצים לדעת מי לוקח אחריות על העוול שנעשה פה, שיהודי נרצח בדרכו. מי אלו שלא דאגו לליווי, למזון? הרי למי נטפלים הרוצחים? נטפלים לאדם שרואים שאין לו גב. אילו זקני בית הדין היו מלווים או דואגים לשליחים שילוו את האורח הזה, מעולם ולא, ואף פעם לא היו פוגעים בו. בנפש, פוגעים באדם שנראה כלפי חוץ שאין לו גב, אבל מי אחראי? רק היערה שיש בה בית דין. אנשים חושבים שאפשר להנהיג עיר בלי רב, בלי רבנות, זה לא נכון. תמיד בעם ישראל היה מקום של בית דין, של רב. המטרה היא אחריות רוחנית, אחריות חינוכית. עיר שאין בה בית דין אין כתובת. אשרי העם שככה לו, שממנים בכל עיירה, בכל עיר, כלי קודש שלוקחים אחריות על המהלך החינוכי והתורני של אותו המקום. אשרי העם שככה לו.